אנחנו שוב בניקוטי אמרים של בעל התניא, פרק י"ב, והבינוני הוא שלעולם אין הרע גובר כל כך לכבוש את העיר הקטנה, להתלבש בגוף להחתיאו. דהיינו ששלושה לבושי הנפש הבעמית, שהם מחשבה, דיבור ומעשה, שמצד הקליפה, אין גוברים בו על הנפש האלוהית להתלבש בגוף, במוח ובפה ובשאר רמ"ח איברים, להחתיאם לטמאם חס ושלום. רק שלושה לבושי הנפש האלוהית הם לבדם מתלבשים בגוף, שהם מחשבה, דיבור ומעשה, של תרג, תרג מצוות התורה, ולא עבר עבירה מימה ולא יעבור לעולם. מה זה בינוני? יש הבדל בין בינוני שהוא בינוני בדינו, בבית דין של מעלה. אבל זה בינוני בדינו, זה לא מדרגת הבינוני. בא בעל התניא, שמדבר בספר, ספר התניא נקרא ספר של בינונים, ומסביר לנו מהי מדרגת הבינוני. לא בינוני בדינו של חצי זכויות, חצי חובות, מחצה על מחצה, אלא מהי מדרגת הבינוני. הוא נודע לך שבינוני, הרע שבו, הוא לא גובר כל כך לכבוש את העיר הקטנה, הוא לא כובש את המחשבה, את הדיבור ואת המעשה. הגם שהוא מאתגר אותם, ועולה המחשבה הרעה, או הנפש הבעמית מנסה לכבוש את המחשבה, או את הדיבור, או את המעשה, ברגע שהם רק עולים כדי לאתגר, מיד הוא דוחה בשני ידיים את המחשבה, או הדיבור, או המעשה הזה. כך שלעולם הוא לא חוטא, הוא לא משהה את המחשבה השלילית כדי להרהר בה או ליהנות ממנה, אלא מיד דוחה אותה בשני ידיים. אז זה מה שהוא אומר כאן. הבינוני הוא, לעולם אין הרע גובר כל כך לכבוש את העיר הקטנה, להתלבש בגוף להחתיאו. העיר הקטנה זה הגוף עצמו, גוף האדם, עיר קטנה. אז הוא לא מתלבש בו להחתיא אותו. דהיינו ששלושה לבושי הנפש הבעמית, שהם המחשבה, הדיבור והמעשה, כן, שהם מצד הקליפה, לא גוברים בו על הנפש האלוהית להתלבש בגוף. יש לנו את המחשבה, דיבור ומעשה, הנפש האלוהית מנסה לכבוש אותם, הנפש הבעמית מנסה לכבוש אותם. ולמעשה אצל הבינוני, אף פעם הנפש הבעמית, או נפש דקליפה, כך קוראים לזה, שהיא קליפת נוגה בישראל, ושלוש קליפות טמאות באומות העולם, לא מתלבשת במחשבה, דיבור ומעשה, לכבוש אותם ולהחתיא את האדם במוח, או בפה, או בשאר רמ"ח איברים, שזה מבחינת הגוף עצמו, להחתיאם ולטמאם חס ושלום. רק ששלושה לבושי הנפש האלוהית אצל הבינוני, הם לבדם מתלבשים בגוף, שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרג מצוות התורה. ובינוני לא עבר עבירה מימה וגם לא יעבור לעולם. זאת מדרגת הבינוני האמיתית. והוא לא נקרא עליו שם רשע אפילו לא שעה אחת ורגע אחד כל ימיו. כי ברגע שהוא רשע, ברגע שהוא רשע רגע אחד או פעם אחת שמשתלטת עליו הנפש הבעמית, דקליפה, בין במחשבה לבד, או בין בדיבור לבד, או בין במעשה לבד, או בין בשלושתם, או שניים מהם, אז מלו כבר נקרא רשע. אז הוא יכול להיקרא רשע ורע לו, רשע וטוב לו, אבל הוא לא יכול להיקרא בינוני. מהות ועצמות הנפש האלוהית, שהן עשר בחינותיה, כל פנים אצל הבינוני, לא רק הנפש האלוהית, ועשר הבחינות שלה, שעשר ספירות שלה, של כתר חוכמה בינה, חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות, לא להן לבדם המלוכה והממשלה בעיר הקטנה הזאת שנקראת אדם. כי אם בעיתים מזומנים, ממש, מתי אפשר לומר שכל הגוף, כל העיר הקטנה הזאת כבושה על ידי הנפש האלוהית אצל הבינוני? זה דווקא בשעת קריאת שמע, תפילה, או לימוד התורה, שהיא שעת מוחין דגדלות למעלה. יש לו, אז אדם עם החוכמה, בינה, דעת שלו, מפעיל אותם
ומתבונן בגדולת השם, בגדולת אינסוף, ושהוא אין חקר ואין תכלית, וגם למטה ישעת הכושר לכל אדם, שאז מקשר את החוכמה בין הדעת שלו להשם, להעמיק דעתו בגדולת האינסוף ברוך הוא, כן, ולעורר את האהבה כרשפה אש בחלל הימני שבליבו, ומתעורר מתי? רק בעיתים מזומנים. מתי? בשעת התפילה, בשעת עבודת השם, בשעת אולי לימוד התורה, כן, בשעת קריאת שמע, לדבקה בו בקיום התורה ומצוותיה באהבה, שזהו עניין המבואר בקריאת שמע דאורייתא, וברכותיה שלפניה ושלאחריה שהם מדרבנן, כן, שמה המטרה שלהם היא לעורר, למה יש לה את ההכנה הזאת של ברכות קריאת שמע, ולפני קריאת שמע ואחרי קריאת שמע, כדי להכין את האדם לדבקה בו ולהתעורר, וכמובן אצל הבינוני, כן, למרות שהברכות שלפניו ושלאחריה הם מדרבנן, אבל המטרה שלהם היא בסופו של דבר הן הכנה לקיום קריאת שמע, כדי להגיע לדרגה הזאת של הבינוני, שבסופו של דבר מתמלא אחר הימני שלו כרשפה אש עזה באהבה וחשיקה וחפיצה להשם, כמו שכתוב במקום אחר. ואז באותה שעה הרע שבחלל השמאלי כפוף אצל הבינוני, הוא בטל לטוב המתפשט בחלל הימני. מאיפה? מהחוכמה בין הדעת שבראש שבמוח, כן, המקושרים בגדולת אינסוף ברוך הוא, כן, ואז החלל הימני מתמלא והוא כופה את הנפש הבאמית שנמצאת בחלל השמאלי של הלב בצורה כזאת שיש בו התעוררות וכיבוש העיר הקטנה אצל הבינוני באותה שעה. אבל לשעתה. אבל אחר התפילה אצל הבינוני, והסתלקות המוחין דגדלות אין סוף ברוך הוא, הרי הרע חוזר ונאור בחלל השמאלי, ומתאווה את האהבה לתאוות העולם הזה ותענוגיו, רק מפני ש... לא ליצר הרע או לנפש הבאמית לבדה המשפט המלוכה והממשלה בעיר, והוא לא יכול, ואינו יכול להוציא, הנפש הבאמית לא יכול להוציא את התאווה מהכוח אל הפועל, להתלבש באיברי הגוף במעשה דיבור ומחשבה ממש, כדי להעמיק את המחשבתו בתענוגי העולם הזה, כן, לעשות תחבולות איך למלות את תאוות ליבו, הרי כי לא לנפש הבאמית הממשלה בעיר, כי המוח אצל הבינוני הוא השליט על הלב. מה שכתוב ברעיה מאמנה, כן, שרבנו מגלה לרשב"י, בספר הזוהר, פרשת פנחס, שבתולדתו, בטבע יצירתו של היהודי, יש לנו אהבה מסותרת שהיא מורשת לנו מאבותינו, מאברהם, יצחק ויעקב, שמסרו נפשם, מסרו נשמתם, וכן הם זכו לדרגות של פעולות אהבות, הם המרכבה לספירות העליונות, אברהם לספירת החסד, יצחק לספירת הגבורה, יעקב לספירת התפארת, ומכיוון שהם הגיעו למדרגה של דבקות אלוקית וביטול ביש לבורא עולם, הם הגיעו לדרגות אהבה ויראה שהם הורישו לנו לבניהם ולבני בניהם אחריהם לדורי דורות לעם היהודי, את העם אהבה שהיא מסותרת בטבע, בטבע היהודי. תולדתו בטבע יצירתו, שכך נוצר האדם בתולדתו, שכל אדם יכול ברצונו שבמוחו להתאפק ולמשול ברוח תאוותו שבליבו. הקדוש ברוך הוא לא מעמיד את האדם בניסיון שאינו יכול לעמוד בו, כי כל תכלית הניסיון הוא שהאדם כן יעמוד בו. אחרי שהקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם בניסיון, הוא מעמיד אותו באמת בניסיון, אחרת זה לא מהווה ניסיון, אבל הוא ניסיון שבו האדם יכול לעמוד בו אם הוא יבחר לנכון לעשות את הדבר הנכון. כי על ידי החוכמה שבמוחו, כן, של הנפש האלוקית, המעט אור שהוא שופך, שיש בה, החוכמה שיש בה, נפש האלוקית, יכול לגרום לאדם להתאפק ולמשול ברוח התאווה והחושך שבליבו. שלא למלות משאלות ליבו במעשה או בדיבור או במחשבה או בשלושתם יחד. הוא יכול להסיח את דעתו
לגמרי מתאהבת ליבו, אל ההפך לגמרי, שהיא אהבת השם, והתבוננות בגדולתו, בגדולת אינסוף. ובפרט אל צד הקדושה, כדכתיב, וראיתי שיש יתרון לחוכמה מן השכלות, כיתרון האור מן החושך. אז בא אדמור הזקן ומפרש את הפסוק, וראיתי שיש יתרון לחוכמה מן השכלות, כיתרון האור מן החושך, פירוש, כמו שהאור יש לו יתרון ושליטה וממשלה על החושך, שהרי מעט אור גשמי דוחה הרבה מן החושך, שנדחה ממנו מעלה וממעלה, כך נדחה ממעלה השכלות הרבה של הקליפה והסיטרה אחרא שבחלל השמאלי שבלב, כן? מפני החוכמה שבנפש האלוהית שבמוח, שהיא נמשלת לאור, כן? אשר רצונה למשול לבדה בעיר, להתלבש בשלוש לבושיה הנזכרים שהם נפש, שהם מחשבה, דיבור ומעשה. בכל הגוף כולו כנזכר לאל. של מחשבה, דיבור ומעשה, של תרי"ג מצוות התורה, כנזכר לאל. ואף על פי כן, למרות שבאמת באמת הבינוני, יש לו את כוח האיפוק הזה, את כוח השליטה הזאת, שמעט החוכמה שבמוחו, שבחוכמה בן הדעת שבו, מאיר אור החוכמה, ומבאר את חושך הכסלות, והתאווה שיש, והחושך שיש בלב שבחלל השמאלי, באופן שאף פעם המחשבה דיבור ומעשה לא נשלטים על ידי הנפש דקליפה. על כל פנים, הוא לא נקרא צדיק. אף על פי כן, לא נקרא צדיק כלל, מפני שיתרון הזה, אשר לאור הנפש האלוהית על החושך והשכלות של הקליפה, הנדחה ממילא, אינו אלא בשלושה לבושיה הנזכרים לאל. מאיפה הבינוני דוחה את החושך של השכלות ואת התאוות ואת השעולות מן הלב? הוא דוחה אותם מהמחשבה, דיבור ומעשה, מהלבושים, אבל לא מעצמותה ומהותה שבלב בחלל השמאלי. את עצמותה ומהותה של ה, ה, של ה, של הרע שבנפש הבהמית, זה לא נדחה עדיין. זה נשאר בחלל השמאלי שלהם. לא במהותה ועצמותה, כן, ולא במהותה ועצמותה, על מהותה ועצמותה של הקליפה. כי מהותה ועצמותה של נפש הבהמית מהקליפה שבחלל השמאלי, לא נדחה אצל הבינוני כלל ממקומו. כן? בינוני אחר התפילה, כן? לא נדחה כלל ממקומו בבינוני אחר התפילה. כן? הוא נדחה, אבל הוא נדחה בשעת התפילה, הוא נדחה בשעת לימוד התורה, הוא נדחה בשעת קריאת שמע, הוא לא נדחה אחר התפילה, הוא נשאר שם. כן? שאין רשפי אש אהבת השם בהתגלות ליבו בחלל הימני. אצל הבינוני אין התגלות של רשפי אש בחלל הימני, אלא בשעת תפילה, בשעת העבודה, בשעת עבודת השם, קריאת שמע ותורה. אבל אחר כך, אחרי זה, אחרי התפילה או אחרי לימוד התורה, יש בו רק אהבה, תוכו רצוף אהבה, אבל אהבה מסותרת שהיא מורשת לנו מאבותינו כמובן, אבל היא אהבה מסותרת, שהיא אהבה טבעית שבנפש האלוהית, כמו שהתבר לקמן. ואזי, מכיוון שיש לו רק אחרי התפילה, רק אהבה מסותרת, שהיא אהבה טבעית, בחלל הימני של הלב, אז זה מאפשר לתאוות שבחלל השמאלי להיות שם. אזי יכול להיות שכלות הכסיל, הרע, בהתגלות ליבו בחלל השמאלי. להתאבות תאווה לכל ענייני הגשמיות של העולם הזה, כן? בין בהתר ובין באיסור חס ושלום, כאילו לא התפלל כלל, אלא שבדבר איסור זה לא עולה בדעתו לעשות האיסור בפועל ממש חס ושלום. נכון שיש לו את התאווה הזאת בליבו גם לדברים האסורים, גם לזה, אבל זה לא עולה ליישום
בפועל, חס ושלום, כי זה לא, אף פעם לא משתלט על המחשבה, דיבור ומעשה, כלל, כי זה נדחה תמיד בשני ידיים. אלא הרהורי עבירה, קשים מהעבירה, יכולים לפעול, לעלות למוחו ולבלבלו מתורה ועבודה. מאמר רבותינו זיכרונם לברכה, ג' עבירות אין אדם ניצול מהן בכל יום, הרהור עבירה ועיון התפילה, אולי. אומרת, באמת באמת, מה שאצל הבינוני, מה שקורה זה שאותם מחשבות, בין באיסור, בין של מחשבות איסור, בין תאוות אחרות, הן עולות לבלבל אותו בשעת העבודה, בשעת התפילה. הוא דוחה אותם משני ידיים, להשתלט על המוח, הם לא משתלט. הוא לא משה את המחשבה לגרגר בה או להנות ממנה עם מחשבת איסור או מחשבת תאווה, הוא דוחה אותה, אבל, כפי שאמרנו, אבל זה עולה לבלבל אותו. רק שלזה מועיל הרשימו במוחין, הרי כמו שאמרנו שיש אהבה מסותרת בליבו של האדם, שהיא אהבה שהיא מורשת לנו מאבותינו, שהיא אהבה טבעית, כך גם כן יש את הרשימו שבמוחין, שאחרי התפילה, אחרי עבודת השם, שבאמת באמת הייתה הכיבוש של כל הגוף, כן? של כל המחשבה דיבור ומעשה, אז נשאר רשימו במוחין, ויראת השם ואהבתו המסותרת בחלל השמאלי, כן? שניהם, אהבה המסותרת שבלב והרשימו שבמוח, יכול להתגבר ולשלוט על הרע הזה, המתהווה תאווה, שלא להיות לו שליטה וממשלה בעיר, להוציא תאוותו מהכוח אל הפועל, להתלבש בברי הגוף. כן? ואפילו במוח לבדו, להרהר ברע, אין לו שליטה וממשלה להרהר חס ושלום ברצונו שבמוחו. שיקבל ברצון חס ושלום הרהור זה הרע העולה מאליו, מהלב למוח, כנזכר לאל. אלא מיד בעלייתו לשם דוחהו בשני ידיים, מסיח דעתו מיד, זה הבינוני, כן, מיד שנזכר שהוא הרהור רע, ואינו מקבלו ברצון, אפילו להרהר בו ברצון, הוא לא מקבל אותו, מיד הוא דוחה אותו. ברגע שהוא קולט שמדובר פה בהרהור רע, הוא מיד דוחה אותו. וכל שכן להעלותו על דעתו, לעשותו חס ושלום, זה בוודאי בוודאי שלא עולה בדעתו של הבינוני. אפילו לדבר בו, כי המהרהר ברצון, זה כבר נקרא רשע, זה כבר גדר אחר, זה כבר לא יכול להיות רשע וטוב לו, אבל הוא לא יכול להיות בדרגה של בינוני. כשהמהרהר ברצון נקרא רשע באותה שעה, והבינוני אינו רשע אפילו שעה אחת לעולם. וכן בדברים שבין אדם לחברו, כן? לא רק כלפי שמיה, אלא גם בעבודה שבין אדם לחברו, מיד שעולה אצל הבינוני, עולה לו מהלב למוח איזו טינה ושנאה חס ושלום, או איזו קנאה או כעס או קפידה ודומיהם, הוא לא מקבל את זה, אינו מקבלן, כלל, במוחו וברצונו. ועד רבה, המוח שליט ומושל ברוח שבליבו לעשות ההפך ממש, להתנהג עם חברו במידת החסד, החיבה וחיבה יתרה מודעת לו. לסבול ממנו עד הקצה האחרון. מה שהוא אומר בעצם, גם בעבודת הבינוני, גם בבין אדם לחברו, אם מישהו מכעיס אותו, או כל דבר אחר, או מתעורר אצלו איזושהי קנאה, או כעס, או הקפדה, כל דבר אחר, הוא לא מקבל אותו, לא מקבל את ה... אם זה עולה מהחלל השמאלי שבלב אל המוח, מיד הוא דוחה את זה בשני ידיים. אבל לא די שהוא דוחה את זה, אלא הוא בדיוק עושה את ההפך. הוא אומר האדמור הזקן שהוא עושה את המעשה של יוסף הצדיק, כמו שאומר ספר הזוהר, צריך ללמוד מיוסף הצדיק, שלמרות שהאחים שנאו את יוסף ומכרו אותו בסופו של דבר למצרים, על כל פנים, כל הרעה שהם עשו איתו, הוא לא גמל להם רעה חזרה, אלא ההפך, הוא גמל להם טובה והחייה אותם בשנות הרעב וגם אחר כך. וזה במדרגת הבינוני. במדרגת הבינוני, לא דווקא צדיק גמור, כמו שצדיק או אפילו לא צדיק ורע לו. במדרגת הבינוני היא שהוא דוחה מיד את הקנאה או הכעס או הקפדה ודומם, אינו מקבלם כלל במוחו וברצונו.
ועד רבה המוח שליט ומושל ברוחו, ברוח שבליבו.